הנה. חצי לחיצה על השקע. הנה, זה דלוק. יש, אני לא רואה כלום. אתה לא רואה, הנה. הנה, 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 זה וידאו. זה וידאו, הוא מקליט. יש צילום, נו, אני יודע. הוא מקליט, נו, מלני, קדימה, תעשי גלגול, קדימה. שאימא, איליה לא מפריע, לך תבלבל לי את המוח. קדימה, תעשי גלגול כבר. נו, תעשי כבר גלגול, מלני. אוי, תפסיק להחיץ, טוב? איזה קרציה, תעשי כבר גלגול. אני מסתיקה את הוידאו ולא עושה את המטפה. אל תעשי גלגול, היא מצלמת אותה, אני לא רוצה שתהיה מצולמת, שמלני לא יהיה צילומה. אחוי, אתה מלחיץ אותה, תרד ממנה. אני אוהב להלחיץ את זה, טוב, זה מחזיק, מכניס מוטיבציה. מלני, תעשי כמו שהראית לי מפעם קודמת. ברוגע שלך, בקצב שלך. כי את לא זוכרת איך עשית פעם קודמת, נכון? תעשי גלגול כבר, נו. את לא שמת את הרגל בחוץ פעם קודמת. טוב, בואי נעשה דברים יותר מעניינים. תרסי לי פה. תתפסי לאבא, תתחיל לפחות אליי, קדימה. קדימה, אחת, שתיים, שלוש, ושחייה אליי. נכון? נכון, זה טוב. ממש טוב, אבל מבחוץ אני לא רואה. אבל בפנים זה מה שחשוב. אבל בפנים רואים את זה, נעשה, כי אם ככה תצללי למטה ויהיה לך יותר טוב. קדימה. קדימה. אליי? אליי לשחות. אתה לא זז אף פעם. אני זז, אבל אני זז איתך ביחד. בסדר? שלוש, ארבע, ו... ראש מתחת למים עכשיו. צלול. קדימה. צלול. יפה, יפה. צלול. צלול. יפה, יפה. אוויר וצלול, אוויר וצלול, אוויר וצלול, אוויר וצלול, אוויר וצלול, אוויר וצלול, אליי, צלול. מה היה שם? מה זה לא יכולה? אוויר? מלני, זה לא קשור לגודל, זה קשור לעובדה שאת עושה אוויר ואת צוללת חזרה. מה? עכשיו, מפה עד לקיר צלול, קחי אוויר, יפה. לא, אבל קצת התקדם. אני קצת התקדמתי לפה. אחת, שתיים, ושלוש. קדימה. עוד, מלני עוד. קדימה. רואי, מלני עוד. מלני, תפסיקי. מלני, שחייה. מה יש איתך? מה יש איתך? כמה פעם אני אמרתי לך, ראש מתחת למים? תסתכלי מה הכיוון. מה הבעיה שלך? מלני, את יודעת, עשית את זה מהפעם. מה הולך איתך? אני לא מביא את הקטע הזה. שבי. תפסיקי את הצילום עם... אם את לא מצלם, אין מה לצלם. אני מצלמת את ליאל. עכשיו את קופצת אליי. אני מצלמת את ליאל. טוב, בוא נעשה קצת את ליאל, בואי. תנוחי קצת, שבי פה. יש שם צלם? עכשיו את נחה. אמא מוכנה? כן. יפה. עכשיו תראו מה זה צוללת. תנוחי, ואחרי נצלם אותך עוד. מוכנה? כן. שאני אומר שלוש... ליאל, רגע שתסתכל עליי. ליאל, איפה אמא? איפה אמא? קוקו. מוכנה? שלוש, ארבע, ואחת, צלול, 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 יופי. יופי, כל הכבוד. נהדרת. איזה יופי. כל הכבוד. יופי, ג'ובג'וב. מה שומעי? כן. מה את מספרת? רואים אותה? כן, יופי. לא עשיתי כלום. עכשיו על הגב נעשה ככה. אני מחכה שאתה... את תגידי לי שאני מוכן לעשות גלגול, את תגידי לי ואני אצלם אותך. אלי. אתה צריך להציל את המצוף. מלני, לא! אני לא מרשה לך. אוי, ואבוי לך אם את משפריצה עכשיו. אם את תשפריצי לי על המצלמה, חבל לך על הזמן. כן. אתה אחרת צריך להציל את המצוף, רואי, תראה לנו הלך. אוי ואבוי לך אם את משקשקת במים בזמן שהמצלמה פה. חסר לך, מלני, לא צריך איתך. הוא הלך לשם, אני אביא אותו אחר. אם את מצלמת, נצלול ביחד עם אבא, נשים צלילה חצילה משותפת, מצלמים, רואים יש טוב, תמונה טובה? כן. כן, שלוש. הלו! מה נשמע?
שלום! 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 עשית מצוין! שלום! שלום! שלום לכל החברים! שלום לכל המתוקים! שלום לכל החברים! שלום לכל המתוקים! שלום לכל החברים! שלום לכל המתוקים! רואים לו את כל הטוסיק! כל הטוסיק! איזה טוסיק! איזה טוסיק! בוא נעשה צלילה ביחד עם אבא אל אבא, בסדר? שלוש, רגע, בוא נעשה קפיצה למען, יותר טוב. רואי, תסדר את החיתול. שקט, שקט, אמא. שקט, אמא שלך מרגיזה אותי. תסדר את החיתול. שלוש, מלני שלא תגע בה עכשיו. כשאני עובד איתה, לא נוגעים בה. שלוש, ארבע, שלוש, ארבע, וקפוץ. הופ, נו, בואי לאבא. ויופ. הלום. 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 שאני אצלם אותך ואני עושה גלגול? אני רוצה לגלגול. אני לא בטוחה שאת יכולה לעשות את זה, מאמי. קודם תעשי גלגול בלי קפיצה. רואי, כל החיתול נפל לה. מה נעשה? זה נצלם? היא רוצה לקפוץ למים אל אני, אני בלי אבא. לא, לא, אני לא מצליח לקפוץ עם המצלמה. אוי, בואי לך, תרדי למטה. תרדי למטה. אני לא בלי אבא. תרדי למטה. לא, תרדי למטה. תשבי, ולא בלי אבא. כשאני מצלם, אם את תרד עם המצלמה, אז את עושה. אבא צלום. אני אלך אחורה, ואז אנחנו נצלם אותך קופצת. רואי, אני עושה הפסקה. ואחת, אם את מצלמת, אחרון. רואי, תרים אותה! מה, אתה מטומטם? אתה עזבת אותה? מובן. מה, אתה מטומטם? למה, מה איתה? אני לא עזבתי? לא מעניין אותי, אתה לא עוזב אותה. מה, תגידי, את צוחקת? למה שלי ולהגיב אותה? למה שלי ולהגיב אותה? לא נורמלי. רואי, די, תחזיר אותה למצוף שלה. רואי, איפה המצוף? אה, הנה, מישהו הוציא אותו. מישהו הוציא אותו ליד הנראה הנורא. טוב, בסדר, קדימה. כן? טוב, אמא. כן. טוב, בסדר, תקשיבי. מלני עכשיו תקפוץ ותצלול אליי, קדימה מלני. לקפוץ ולצלול אליי, קדימה. טוב, שחייה מתחת למים, קדימה, קדימה, קדימה. אחד, שתיים, שץ, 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 אבא, אבא, מה אבא? מה אבא? מה אבא? מה אבא? מוכנים? לא, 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 רואי. תעמדי למעלה, שקט. היא לא רוצה אבל. תעמדי למעלה. תעמדי למעלה ותהי בשקט. תיזהרו על ליאל, ליאל נורא קרובה. עכשיו בבקשה לשחות עד לשם מתחת המים, מוכנה? שלוש, ארבע, שקט, אוויר. אל תגידי לגלוש, אני מחמס את זה בלי. אבל את יודעת. אחת, שתיים, ושם, אוויר. יחן לניחה נו, מה איתך מלני? מה קורה? אמא, תראי איך איתו. אני לא יכולה לראות ככה. מלני, מה איתך? אז קחי את המצוף. יאללה אמא, היא רוצה עם המצוף, תעזוב אותה קצת. מה מצופי? מה מצופי? תעזוב אותה, היא רוצה קצת לנוע. מלני, אני מצלמת, יאללה. רגע, אז אנחנו נקפוץ ואז אתם תוכלו ללכת לשלוח. טוב?
עכשיו את קופצת, את קופצת ועולה לבד על המטוס, בסדר? תחי למטוס, אמא מוכנה? רגע, זהו, שלוש, ארבע, תחי, יופי, כל הכבוד.